אדם שמרגיש שפגעו בו. איך הוא לא ינקום? הרמח"ל כותב במסילת ישרים שהנקמה נותנת למתנקם רוגע, סוג של מתיקות כזו. זה מתוק, להתנקם באדם, האדם מרגיש שזה מתוק. כי לפני כן, כשהוא היה במצוקה גדולה, ההוא הציק לו. ועכשיו, כשהוא מחזיר לו, הוא מרגיש שזה סוג של השלמה, סוג של איזון שמגיע לו. מוסיף הרמח"ל שהמצווה בתורה, הרי יש לנו אחת משלוש מאות שישים וחמישה מצוות לא תעשה, יש מצווה לא תיקום ולא תיטור. אסור להתנקם, אסור אפילו לשמור בלב, אלה שתי מצוות מתוך תרי"ג מצוות, לא תיקום ולא תיטור. אומר הרמח"ל, המצוות האלה כמעט מתאימות למלאכי השרת. אבל אם התורה צוותה, זה אומר שאפשר. אבל בהיגיון צריך להיות מלאך כדי לעמוד לא לנקום, אפילו לא נשמור בלב. מה זה בעצם נקמה? אדם שביקש מחברו, אמר לו תעשה טובה, אני באמצע עבודות בבית, אני חייב את המסור החשמלי שיש לך כדי לסיים את העבודה במהירות, כי עם המסור הידני לא כל כך הולך לי, יש לך מסור חשמלי, תשאיל לי. לא, אני לא משאיל לאף אחד, מפחד שיתקלקל. הוא מתחנן, תעשה טובה, זה מאוד חשוב, לא, לא מוכן. לא קיבל, המשיך עוד כמה שעות, עבד עם המסור הידני. יומיים לאחר מכן, נקישות בדלת, השכן ממול, תשמע, הרכב שלי התקלקל, אני דחוף צריך להגיע לאיזה מקום, אתה יכול להשאיל לי את הרכב שלך? כמה תענוג יש לאדם באותה שעה לומר, מתנצל, אני לא משאיל לאחרים. לחזור על המילים שלו, להראות לו, ואז הוא מרגיש, חינכתי אותו. כמה אני התחננתי לפניו, והוא לא מתבייש עכשיו במבקש? כשמתעוררת מחשבה כזו בלב, מה צריך מיד להדהד לנו בראש, לא תיקום, אסור להתנקם, הוא לא נתן. אם אתה, בלי הסיפור של שלשום, כן היית משאיל לו, אסור לך לא להשאיל בגלל הסיפור שהיה. אם גם ככה זה דבר שלא להתקלקל ואתה לא היית משאיל, זה משהו אחר. אבל אם אתה לא משאיל, ככה היית נותן לו, אבל בגלל מה שהיה אתה לא רוצה לתת, לא תיקום. יאמר האדם, טוב, בסדר, אני נותן, התורה אומרת, אני מוותר. אבל לפחות אני אומר לו, רק תשים לב שאני לא כמוך. כשאני ביקשתי לא רצית, תראה איך בקלות אני נותן לך. אומרת התורה, לא תיטור, אסור לך גם לשמור את זה. תן לו רגוע, אל תזכיר לו בכלל מה שהיה. מצווה מהתורה. איך אפשר להגיע למדרגה כזו שהאדם לא ישמור בלב? חכמי המוסר מלמדים, אדם שמחבר את עצמו לאמונה וביטחון בקדוש ברוך הוא, יכול להגיע למצב שהוא גם לא נותר. כלומר כך, אדם שאומר לעצמו, לא בסיפור כשהוא בא אליו עם הרכב, מיד כשהוא סרב, ביקש את המסור והוא לא רצה לתת לו. במקום לחזור הבית העצבני, כדרך העולם, איך הוא לא נתן, מספר לאשתו איזה קמצן זה וכולי, הוא אומר לעצמו, אם משמיים היה מגיע לי לעבוד עם מסור חשמלי, הקדוש ברוך הוא היה מסדר שיהיה לי מסור חשמלי. אם הוא לא נתן לי, כנראה שמשמיים אני צריך להמשיך לעבוד עוד כמה שעות עם המסור הידני. למה? לא יודע, חשבונות שמיים זה כנראה איזה תיקון, זה לטובה. כלומר כך, כשהאדם יודע לייחס את כל מה שקורה מסביב לחשבונות שמיים, אז הוא גם לא שומר טינה בליבו על האדם הזה, כי האדם הזה הוא רק מקל ביד של הקדוש ברוך הוא. ואני לא יכול לכעוס על המקל. אמרו פעם שכשאדם מכה כלב עם מקל, המק... הכלב מנסה עם השיניים שלו לתפוס את המקל, כי הוא מרגיש שזה המכה אותו, אבל יש פה אדם שמחזיק את המקל. כך גם האדם צריך לדעת שכשקורה משהו בחיים, שלא מסתדר כפי שהיינו רוצים, יש כאן מישהו מלמעלה שמחזיק את המקל. אז מה יש לי לכעוס על האדם הזה? זה שהוא בחר להיות השליח, זה כבר חשבון שלו עם אלוקים, אני לא מתערב בזה. הרי זה, יש פה בחירה לאדם בסך הכל, שהוא בחר להיות השליח. אלוקים יכל לסדר באמצעים אחרים, שהוא ייתן לו את המסור החשמלי, ובדיוק המסור לא יעבוד. ורק אחרי שיחזור אליו, יתחיל לעבוד. אין מצבים כאלה בעולם? יש מצבים כאלה. אבל זה שהוא בחר להיות השליח שיציק לי, זה חשבון שלו עם אלוקים. אדם שחי בצורה כזו, הוא לא נוקם ולא נותר. נעלה קומה נוספת, אדם שלא נוקם ולא נותר. מי המרוויח הגדול? השכן שקיבל את הרכב, אף על פי שהוא לא נתן את המסור, או האדם הזה עצמו שוויתר. Yeah. המרוויח הגדול הוא המוותר. ראשית, זה אדם יותר בריא בגופו ובנפשו. חוץ מהשכר בעולם הבא, ומה שראינו עכשיו בזוהר הקדוש, שאדם שמוותר מקבל שמירה והגנה מעל הטבע, אבל אפילו מבחינה בריאותית, כמה אנשים שנותרים בלב כעסים, הופכים להיות אומללים ומסכנים לכל ימי חייהם. תמיד יש להם פינה בלב שהיא כמו איזה מדורה קטנה שבוערת ושורפת את הלב בגלל הסיפור שהיה לפני כמה שנים. לפעמים שומעים אימהות, היא כבר בת 60, ואומרת לבן שלה, בן הארבעים, אני לעולם לא אסלח לחמותי הסבתא שלכם על מה שהיא עשתה לי לפני ארבעים שנה. ארבעים שנה, חמותך מזמן בעולם האמת, מספיק תעברי לסדר היום. נכון, היא הייתה לא בסדר, הציקה לך, אבל למה לשמור את זה בלב? את המפסידה הגדולה, את אוכלת את הלב כל החיים. אבל כשהאדם לא שומר, לא, לא שומר בלב טינה, מבליג, כמו שראינו, עובדים על המידות, איך לה, אפילו להיטיב למי שהציק לנו. צריך פה לדעת את הגבול, לפעמים מטיבים למי שמציק, אז הוא עוד יותר מציק. זה, זה, אנחנו לא נדרשים עד כדי כך להיות טיפשים, צריך להיות מאוזנים. התורה כידוע לא אומרת לאדם תהפוך לאסקופה הנדרסת שכולם ירמסו אותך. <עוד> אז אדם שמציק לך כל הזמן אתה צריך לדעת להגן על עצמך. למה התורה אומרת הבא להורגך השכם להורגו? כי אתה צריך להגן על עצמך אתה לא צריך שית, לתת שירמסו אותך ויציקו לך כל החיים ודאי שלא. התורה היא לא בגישה של הנצרות. בנצרות יש הוראה שמייסד הנצרות אמר לתלמידיו אם היכה אותך אדם על הלחי הימנית, הושט לו גם את הלחי השמאלית. אם לקח לך אדם את הבגד העליון, תן לו גם את הכותונת. כלומר, אתה הולך ברחוב, בגנב, חטף לך את המעיל, תוציא גם את הגופייה, תיתן לו. כך על פי ההוראה שלהם. זה, התורה שלנו נגד זה. זה. אני קורא לזה צביעות מתחסדת. מנסה להראות עצמו צדיק יותר מדי, איזה דברי הבל אלה. בן אדם לוקח לך את המעיל, תתפוס את המעיל, תגן, תביא לו משטרה. זה שלך, מה פתאום לתת לו שי... או תציע גם את הגופייה תיתן לו? <laughs> איזה דברי הבל אלה? אבל טוב, זה ההוראות שיש שם. אצלנו בתורה, מצד אחד, לא תיקום ולא תיטור, תדע להבליג, אדם שהציק לך בעבר, אפילו תעשה לו טובה בחזרה, אבל בתנאי שלא ינצל את זה לרעה נגדך, תמיד צריך לדעת את האיזון בכל דבר. סיפרנו פעם את המעשה בגמרא על כבדהו וחשדהו. כשבא אליך אורח לבית, זוכרים את המעשה שהזכרנו בשיעור, אחד השיעורים הקודמים? שמצד אחד תכבד אותו, מצד שני תחשוד בו, אתה לא יכול לדעת, אולי זה גנב, צריך לדעת איך, איך להתנהל בצורה מאוזנת.